בשש הדקות הקרובות אוביל אתכם דרך מדיטציית נשימה פשוטה ועדינה, שתעזור לכם לעצור לרגע, לנשום ולהרגיש קצת פחות עומס וסטרס. אין צורך לעשות דבר בצורה מושלמת, רק לאפשר לעצמכם להיות כאן כפי שאתם עכשיו. נתחיל במציאת תנוחה נוחה ויציבה, כזו שמאפשרת לגוף להיות גם נינוח וגם ערני. אם זה מרגיש נעים ונוח, אפשר לעצום את העיניים. אם לא, השאירו מבט רך מופנה מטה. לרגע נשים לב למגע של הגוף עם הכיסא, עם הרצפה, לתחושת התמיכה שמתחתנו. ואתם מוזמנים, אם נעים לכם, למלא את הגוף גם בחצי חיוך קטן של טוב לב ורקות. עכשיו, לאט לאט, נתחיל להפנות את תשומת הלב לנשימה. כעת תפנו את תשומת הלב לעובדה שהגוף נושם. שימו לב שהנשימה מתרחשת מעצמה באופן טבעי. התחילו לבדוק היכן הכי קל לכם להרגיש את הנשימה. אולי זאת תחושת הקרירות בנחיריים בזמן השאיפה, או החמימות מעל השפה בזמן הנשיפה. אולי יש תחושה עדינה של רטט בגרון, או עלייה וירידה של בית החזה או הבטן. ואולי התחושה היא של כל הגוף נושם. בכל מקום בו הנשימה מורגשת בצורה ברורה או נעימה, אפשרו לתשומת הלב לנוח שם בעדינות. אם הנשימה עדינה או שיש אתגר להרגיש אותה, אפשר להניח יד על הבטן ולהרגיש את העלייה והירידה שלה בכף היד. זו דרך יפה להישאר מחוברים לנשימה. כעת תאפשרו לעצמכם להרגיש את 3 הנשימות הבאות. שאיפה ונשיפה. עם כל נשימה אפשרו לתודעה להירגע ולגוף להתרכך. ועוד 3 נשימות. נמשיך לנוח עם תשומת לב רגועה ומרגיעה על הנשימה. ובכל פעם שתשומת הלב נודדת ואתם שמים לב לכך, פשוט תחזירו אותה בעדינות. ממש כמו לאמן גור קטן. בלי שיפוטיות, רק חזרה עדינה ואדיבה. להישאר. לנוח כאן. הנשימה הזו, הרגע הזה,
אם זה עוזר, אפשר לשים לב להתחלה, לאמצע ולסוף של השאיפה, ולהתחלה, לאמצע ולסוף של הנשיפה. נשים לב גם למרווח שבין הנשימות. ננוח שם רגע. נתרכך ונתמסר אל הנשימה. כל נשימה מופיעה וחולפת בתוך מודעות קשובה. נשים לב היכן תשומת הלב נמצאת עכשיו. אם היא נדדה, בעדינות נחזיר אותה לנשימה. ועם כל נשימה נאפשר לתודעה להירגע ולגוף להתרכך. אנחנו כאן ערים ונינוחים.